הכבוד, יואבי, כל הכבוד. הכנת סנדוויצ'ים לכולם, וסחטת מיץ תפוזים, ועכשיו סוף סוף תהיה מקובל בחברה. אוקיי. עכשיו כולם יגידו שיואבי שלנו בחור מוצלח. יואבי מכין את הסנדוויצ'ים הכי טעימים. יואב, חשבנו שאתה שליח של הפיצה. רגע, אבל למה אתם רוצים לראות בשליח של הפיצה? כי הזמנו את הפיצה לפני 5 שעות והיא עדיין לא הגיעה, אז עשינו חישוב שאם אחרי שעה פיצה חינם, אחרי 5 שעות, זה מה שקורה. מתן פה. מה מתן עושה פה? לא אמרתם לו להפסיק עם כל המצגות האלה? כן, אבל אז הוא עשה לנו מצגת בנושא חשיבותן של מצגות בעולם המודרני. ועד שקלטנו מה הוא עושה, הוא כבר היה באמצע מצגת על תיאוריות מדעיות. להמשיך? תמשיך, נו. אוקיי, אז יואב, בוא תנקה את הלכלוך ואת הדמעות שלך ותצטרף אלינו. אנחנו דיברנו על אפקט הפרפר. עכשיו בואו נסכם. אפקט הפרפר אומר שלכל פעולה קטנה יכולות להיות בטווח הארוך השלכות מרחיקות לכת שישפיעו על חיינו בדרכים שלא נוכל אפילו לדמיין. רגע, חשבתי שאפקט הפרפר הורס את האוזון. לא, זה אפקט החממה. חשבתי שבאפקט החממה מגדלים צמחים. לא, זאת חממה. די, נו, אי אפשר לעשות את המצגת הזאת בלי פיצה, אי אפשר. רשתות הפיצה האלה מקבלות כל כך הרבה הזמנות, אבל נותנות לי כל כך מעט פיצה. למה? כי ככה הם עובדים, אתה נותן להם כסף, הם זורקים את הפיצה שלך לפח, וזו הכל תרמית אחת גדולה. הלוואי ולי הייתה תרמית פיצה. כן, ירון, אבל בשביל זה אנחנו צריכים פיצריה. מישהו אמר משהו על פיצה? כן, אריאל. אוקיי, אז בוא נעשה את זה, בוא נקים פיצריה. נקים פיצריה. ירון, מה אנחנו מבינים בפיצריות? זה לא נשמע לי כמו רעיון טוב. ובכן, אני חושב שזה רעיון מצוין. אני כבר שנים טוען שאני רוצה פיצה. אנחנו לא נאכל את הפיצות, אריאל, אנחנו רק... לאן הוא נעלם? ברגע שאמרת שלא נאכל את הפיצות, הוא הלך מפה כל כך מהר שהוא הספיק לכתוב את הספר הזה, שזכה להצלחה בלתי מבוטלת באירופה, אך נכשל בשוק המקומי. צעיפי הנפש מאת אריאל וייסמן. יאמן. טוב, די, זהו, זה קורה. אנחנו הולכים להקים תרמית פיצה. קום, טל שפר. מתן, אנחנו הולכים להקים תרמית פיצה, תמשיך את המצגת פעם אחרת. קום, מקימים תרמית פיצה. קום, חתיכת מטומטם. אתה יכול להביא לי את הספר שלך, נסיים איתו? טל שפר, אני אהרוג אותך כל כך חזק שזה יצא לך מהצד השני. מתנה מאמא שלי. נורית? כן. ירון, אני לא בטוח לגבי כל נושא רשת הפיצריות הזה. אולי כדאי שנוותר עכשיו, לפני שאפילו ניסינו? ככה זה יוצא... תיקו! תיקו, ירון! תיקו! תפסיק להפריע לי, יואב. אבל אנחנו לא מבינים כלום בנוגע לעולם העסקי הסבוך של הפיצריות. בסדר, נו, בגלל זה שלחתי את טל שפר לעשות סקר שוק. נו, טל שפר, מה אומר השוק? פיצה אברהם בעד, אבל שאר הפיצריות ברחוב אמרו שלא כדאי לנו. טוב, זה בסדר, שלחתי גם את אריאל לעשות סקר שוק. סיימתי כמעט את כולו. את מה שנשאר, שמתי במקפיא. הנה, קח. בסדר, ירון, זה בסדר, הנה, הכל מוכן, הכל מוכן. זה דוכן, דוכן פיצה. מה דוכן? מה דוכן? צריך חנות. לא, האיש בחנות של הדוכנים אמר בפירוש שדוכן זה הרבה יותר טוב מחנות. תגיד לי, מה, אתה עושה צחוק? בסדר, ירון, הרבה רשתות גדולות התחילו כדוכן. כן, האינטרנט למשל. נכון, בז'בוטינסקי. אלוהים אדירים, ירון! תעצור את הקטסטרופה הזאת. טוב, די, מתן, תן לי הערכת מצב כלכלית. ובכן ירון, הגרף הזה מראה את תקופת הזמן שעוברת על גבי כמות הכסף שאנחנו מאבדים מאז שהתחלנו את העסק היום בבוקר. כפי שאתה רואה, ירון, ככל שאנחנו מאבדים יותר ויותר כסף, ככה הזמן חולף יותר ויותר.
שים לב במיוחד לנקודה הזו, שבה היינו במינוס 15,000 שקל, השעה ממש השתגעה והרקיעה שחקים עד 11:30 בבוקר. זה מאוד חמור, ירון. מאוד חמור! עזאזל, נו, זה לא מה שרציתי! אני רציתי מזימה! זו לא מזימה, זה סתם עסק כושל! למה הכל צריך להיות כל כך מסובך? למה אי אפשר לעשות איזה משהו קטן ובום! עסק משגשג של פיצריות. רגע. אפקט הפרפר! כל מה שאנחנו צריכים זה לחזור אחורה בזמן 5 שנים, לעשות איזשהו משהו קטן, וזה ייצור רצף אירועים ככה שבעתיד תהיה לנו רשת משגשגת של פיצריות. אנחנו נהיה מסריחים מכסף ופיצה. כן, אבל אין לנו מכונת זמן. עכשיו אין לנו מכונת זמן, אבל בעתיד בטח לכולם יהיו. אז אני פשוט אבוא אחורה בזמן מהעתיד ואתן אותה לעצמי. מבין? הנה אני עכשיו. בואו איתי, אני אקח אתכם למכונת הזמן. זה לא קטע של העתיד, אני פשוט אוהב את זה. טוב, יאללה, אתם רוצים לחזור בזמן? רגע, מר ירון מהעתיד, לא הבנתי דבר אחד. אם לכולם בעתיד יש מכונות זמן, אז למה טל שפר מהעתיד לא חזר בזמן ונתן לי אחת? חשבתי שאנחנו חברים. האמת שטל שפר מהעתיד רצה לתת לך את מכונת הזמן שלו, אבל כשהוא ניסה לחזור אחורה לעבר, הוא בטעות דרס את הבן שלו. והתאבד. רגע, אתה נותן לנו את מכונת הזמן שלך? אתה לא רוצה להשתמש בה בעצמך? אני? מה אני צריך מכונת זמן? אני כבר מהעתיד. טוב, בוא נעשה את הדבר המשוגע הזה. רגע, מה? אנחנו חוזרים בזמן עם הדלי הזה? תגיד לי, מי פה נוסע בזמן, אני או אתה? כעיקרון שנינו, אבל אתה יותר מהר. בדיוק. אז אל תגיד לי איך עושים את זה. עכשיו, אתה מוכן? יופי. עכשיו, כנסו למכונת זמן. יואבי, כמה פעמים אמרתי לך? לא להפריע לאבא בזמן שהוא מתעסק עם מרקם הזמן חלל. אוקיי, אפשר לחזור אחורה בזמן. הכנו לכולם אורזים צימוקים. מה זה? איפה כולם? 4 האחרים? פספסתם אותם, כבר חזרו לעבר. יואבי, אתה כבר כמעט בן 40. אבא איבד בך עניין. הם חזרו בלעדינו! אתה מבין מה זה אומר? פספס את דבר, בוא את הזמן! אנחנו תקועים אובר! אוקיי, קדימה. כל מה שאנחנו צריכים עכשיו זה לעשות משהו אחד קטן. והפרפר הוא שמתן דיבר עליו כבר יעשה את שאר העבודה. קדימה, טל שפר, תביא קמח מהמכולת האיש שם. וואו, 2006, איזו תמימות. האנשים האלה, הם חושבים ש-2006 זה ההווה. 2007 הולכת להגיע, ולבני זונות המסכנים האלה אין אפילו מושג. מוכרחים לעזור להם. הלו! אנשים, תקשיבו לי! אתם חיים בעבר! וואו, אסור לנו להתערב! אתה לא מבין? כל פעולה שנבצע פה עלולות להיות השפעות הרסניות בהווה. אבל חשבתי שזה מה שאנחנו אמורים לעשות פה. לא, לעשות לפיצה. אוקיי, אני רואה את טל שפר, הוא בדרך עם הקמח. אוקיי, אבל איך נדע אם זה השפיע? אריאל ומתן נשארו בהווה. תקשר אליהם, תבדוק כבר אם יש לנו רשת פיצריות מצליחה. אני צריך לעשות הכל. פספס של זמן, בוא את הזמן! אנחנו תקועים אובר! אנחנו גמורים, מתן, אתה לא מבין? גמורים! הכנו את הקמח, הזאת גמורה! אנחנו שקועים בחובות עד הברכיים! זה סתם זבל. אריאל, אנחנו עוד נתאושש. אתה לא רואה? משב רוח של תקווה עובר ברחובות, והאנשים עליזים, צמאים לקמח. קמח ועוד, אפשר לעזור? תעזור עם קמח? מתן, זה אביתר, קנינו קמח, יש לנו כבר רשת פיצריות. אביתר היחיד שאני אי פעם הכרתי מת בייסורים, כשהעניבה שלו נתפסה בתוך ספר שהוא קרא. על מה אתה מדבר? אנחנו חזרנו לעבר כדי שבהווה תהיה לנו פיצריה... אדוני! אני אולי רק מוכר קמח פשוט, אבל זה לא נותן לך את הזכות להתקשר אליי ולתאר לי פחות או יותר את העלילה של בחזרה לעתיד 2. אבל פיצה...
אריאל, מה אתה עושה? אני אגיד לך מה אני עושה. אני מוציא את עצמי מהחיים העלובים האלה מתן, אתה לא מבין? חנות הקמח גמורה. אנחנו שקועים בחובות עצומים. ורכישת חבל התלייה זה היה הקש האחרון. אפשר לדבר על כל הקש הזה שקניתי. בכל אופן, אם אני לא יוצא מזה בחיים... אתה לא תצא מזה בחיים, אתה תולה את עצמך. אם אני לא יוצא מזה בחיים, תמסור לאמא שלי שאני מת. לא. טוב, אז מה יוש? ירון, עדיין לא מאוחר מדי להפסיק את הדבר הזה. אנחנו מתעסקים עם כוחות גדולים מאיתנו. יואב, פשוט תעשה את החלק שלך! טוב, ירון, הבאתי את הקרטונים של הפיצה, תסביר לי שוב, מה אנחנו עושים? תראה, הסתבר שלקנות קמח לא היה מספיק. הפרפר הזה הרבה יותר מחוכם ממה שחשבנו. אז מה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו, אנחנו נמחיז פה איזשהו קטע קצר שייצור את האשליה שאנחנו מוכרים פה פיצה, אוקיי? ואז הפרפר יראה את זה, יעשה איזשהו אפקט כזה של בלגן, ובהווה תהיה לנו אימפריה של פיצריות, אוקיי? אימפריה. אוקיי. עכשיו, תעשה כאילו אתה מסיים להכין פה פיצה. והנה, ירון, הפיצה מוכנה. אוקיי, קדימה, שליח. מהר, קח את הפיצה הזאת. הפיצריה זקוקה לך. יואב, הפיצה בדרך. פיצה? הייתי בטוח שכבר לא תבואו. אז הכנתי את הפיצה הביתית הזאת מנייר שהיה לי במדפסת. אנחנו בינתיים ממשיכים להיות בפיצריה, אוקיי? כי רציתי להגיד לך, הפקת במטבח לא עובדת ואני ככה לא יכול להמשיך. מר ירון! אני לא מרגיש את הרגליים! אוי, נו, תשים על זה פלסטר, יא חתיכת בכיין! פלסטרים! טוב, אני מתקשר למתן ואריאל בהווה, נראה אם כבר יש לנו אימפריה של פיצה. אני צריך פה פלסטרים! למען השם, שמישהו יביא לו פלסטרים. פלסטרים! פלסטרים! בואו לקנות פלסטרים. הנה הרכז עם הפלסטרים. נו, מכרת משהו? לא, אריאל, לא מכרתי כלום. צעקת פלסטרים, בואו לקנות פלסטרים, זה חשוב. כן, אריאל, צעקתי את זה, זה לא עוזר. איך הרווחים שלנו? ובכן, אריאל, הרווחים שלנו די גבוהים. אוקיי. אבל אני חושש לא כמו ההפסדים שלנו. לא. אבל אתה יודע, כל עוד הרווחים שלנו גבוהים, אנחנו גמורים, מתן, אנחנו גמורים, אתה לא מבין? חנות הפלסטרים הזאת גמורה! אנחנו נתאושש. אתה לא רואה, אריאל? משב רוח של תקווה עובר ברחובות, והאנשים הם כלילי דעת ולא זהירים. אולי אם נהיה ממש בשקט, נוכל לשמוע ילד שנופל על מגרפה. פלסטרים ועוד פלסטרים מכל אירוע ואיבר. או שתחברו אותו או שתקברו אותו. אריאל זה אביתר. אביתר? האביתר היחיד שאני אי פעם הכרתי נחנק למוות בייסורים כשהעניבה שלו נתפסה בספר שהוא קרא. שוב? על מה אתה... על מה אתה מדבר? אנחנו חזרנו לעבר כדי שבהווה תהיה לנו אימפריה של פיצה! אדוני, איך אתה היית מרגיש אם אני הייתי מתקשר אליך למקום העבודה שלך ומתאר לך פחות או יותר את עלילת הסרט שוטר בגן ילדים? או לפחות ככה אני פירשתי את הסרט. פרפר מחורבן. לקנות קמח לא היה מספיק, לעשות כאילו אנחנו מוכרים פיצה לא היה מספיק, ועכשיו אשכרה היינו צריכים לפתוח פה עסק ולהקים פיצריה. איפה התרמית פה, תגיד לי, איפה? ומה זה הלוגו המחורבן הזה? מה אתה רוצה? קוראים לנו דוקטור פיצה. עכשיו אל תפריע לי, ירון, אוקיי? אני צריך לעבור פה לספרים של העסק ו... כלום, הכל בסדר, אוקיי. מרחי ריבה על פני כל העוגה ופזרי פתיתי קוקוס. אוקיי, אנחנו בפיצריה עכשיו. קשר להווה, נראה מה קורה מתן ואריאל. למה שום דבר לא עובד? לעזאזל ירון, אולי שום דבר לא עובד בגלל שאנחנו מפסיקים את זה כל הזמן באמצע? אולי, רק אולי, מה שהיקום מנסה ללמד אותנו זה שרק דרך עבודה קשה והתמדה לאורך זמן אפשר באמת להגיע להצלחה ולשלווה אמיתית. יואב, הנאום הזה היה כל כך מביך שאני הולך עכשיו לחזור אחורה 20 שנה בזמן, לשכב עם אמא שלך, להפוך להיות אבא שלך ולפוצץ אותך במכות כל הילדות. כל הילדות! אבל אני רק רציתי שתהיה גאה בי. שנשחק ביחד כדור בסיס. אני לא יודע, ירון, יכול להיות שיואב צודק, הרי השקענו כל כך הרבה והגענו כל כך רחוק. טוב, זהו זה. אנחנו הולכים ולוקחים את הפיצריה הזאת והופכים אותה לרשת פיצריות מצליחה ומנהלים אותה עד הסוף, אמר.
אז למרות שנסעת אחורה בזמן, כל מה שניסית יצא מחורבן, ועכשיו אתה אבוד אי שם, וכל מה שנותר הוא לעבוד קשה 5 שנים בפיצריה מן העבר. ואז תראה עד סוף השיר איך גם אתה תהיה עשיר, בלי לרמות או לשנות את ההווה, כמו בן אדם רגיל. ואז תראה שכשעובדים קשה ומקווים נורא שלך עם זה, ומשתדלים ממש ורוצים לעלה, מגיעים רחוק וכיוצא בזה. שכשעובדים קשה ומקווים נורא שילך עם זה, לא צריך מכונות של זמן, לא לא. אם רק תאמין יש סיכוי מסוים שיכול להיות שאולי יצא מזה משהו. זהו זה ירון, אנחנו יום אחד לפני יום שבו חזרנו בזמן ועשינו את זה. יש לנו רשת פיצריות עולמית משגשגת, יש לנו סניף בכל מדינה בעולם. חוץ מבבוסניה הרצגובינה, הם אולי הרצגובינים, אבל הם בהחלט לא רוצים גבינה. כן, אביתר, אבל השגנו את זה באמצעות עבודה קשה. וזה משלב בדיוק את שני הדברים שאני הכי שונא. עבודה וקשה. בסדר, ירון, אבל זה רק עוד יום אחד של עבודה. רק עוד יום אחד של עבודה, ונחזור לאותו מקום שהיינו בו לפני 5 שנים. רק עשירים, מה, ירון, מה נוסעים במכונת זמן? נוסע למחר, אביתר. לא יכול לחכות את היום הזה. מה? אבל זה רק עוד יום אחד של עבודה, ירון! אתה לא מבין, זה העיקרון שבדבר. אני רמאי, אתה מכיר אותי. רק אם אני אסע למחר עם המכונה, זה עדיין ייחשב כרמאות. אבל ירון... זה קורה! מה זה? מה קרה לפיצריה? אין לי מושג, ירון, ברגע שנסעת אתמול קדימה בזמן, הסניף בבולטימור קרס, ואז פתאום הסניף בז'נבה קרס, ואז שניהם ביחד נפלו על הסניף בקופנהגן, ואתה יודע, זה פשוט נהיה מין אפקט דומינו כזה. אף אחד לא רוצה להזמין פיצה, הם כולם רוצים לשחק דומינו כל הזמן. כל זה בגלל מסע בזמן אחד קטן. הכסף, האימפריה, כל העבודה הקשה שלי. ברבר מחורבן! מה עוד אתה רוצה ממני? הלו, כן, זה דוקטור פיצה. מה? בטח שיש לנו פיצה, המון פיצה! כולם אוהבים את הפיצה של דוקטור פיצה. יואב, בואי נא! תוספת גבינה. אין בעיה, עוד 15 דקות אצלך. מהר יואב, קח את הפיצה הזו, זו הפיצה האחרונה שנשארה בכל רשת דוקטור פיצה כולה. יואב, הגורל של כולנו בידיך. אתה לא מבין, אם הם לא יקבלו את המשלוח בזמן, כולנו אבודים. מה? אבל... אין זמן! מהר, קח את הסוס הזה! זה הסוס המהיר ביותר בממלכה! האנשים רעבים, יואב, הזמן לרעתנו! הר יואב! הר! אבל אפילו לא נתתם לי כתובת! אוקיי, תירגע, סוס, ויש לך גלימה, וזה בדיוק מה שאמא שלך אמרה לך בחיים! לא לעשות הנה מוני. הלו, זה דוקטור פיצה? כן, זה דוקטור פיצה. יש לכם פיצה, נכון? בטח שיש לנו פיצה, המון פיצה. כולם אוהבים את הפיצה של דוקטור פיצה. עם תוספת גבינה? תוספת גבינה. כן, אין בעיה, עוד 15 דקות אצלך. טוב, 15 דקות פה. להתחיל! כן, תתחיל. כמה מילים על חשיבותן של מצגות בעולם המודרני. תגיד, איש אחרי האנושות תסתכל אם אחרי כאדם שעה מאוד, פיצה חינם, לשרוד את מבחני מה האנושות קורה אחרי באדמה. 5 שעות? ולכן חשוב שיהיו מצגות. במצגת של היום נעסוק בתיאוריית אפקט הפרפר. התיאוריה נהגתה בשנת 1887 על ידי מהפכן צרפתי איתן דדוש שמו. ועוד כך, קצת